טוב לכולם, והנה אני שוב פה. בוקר טוב איריס, מה העניינים? בסדר גמור. מה את אומרת, היום אנחנו נעשה פרנץ' לבן? מה זה? חבל על הזמן, גם בקבר לא. אל תעשו להם את זה. אנחנו מאמינים למאמינים, ואין לנו על מי להישען. אלא על אבינו, אבינו שבשמיים. חלי, בחיית אל תעשי להם את זה. תני להם להסתכל וליהנות, ולא לסגור את המסך. תמי כבר את הג'ורה. יודעת איך הם מתים, אם את רושמת אותי לכוכב נולד, כולם מעולפים. ברור, כולם מעולפים שיש דבר כזה בכלל, שלא מבינים איך הגעת לשם. אנחנו מאמינים, נמאמינים, ואין לנו על מי להישאר. היא סתם צוחקת, איריס. אלא על אבינו. מסכן זה שכתב את השיר, או שיותר נכון הלחין אותו. תמי כבר, מטומטמת. פגרת זאתי. אני שרה מאוד יפה. הוא יתבע אותך על זכויות יוצרים שאת הורסת לו את השיר. אנחנו מאמינים ומאמינים, ואין לנו על מי להישען. אלא על אבינו, אבינו שבשמיים. אנחנו מאמינים ומאמינים, ואין לנו על מי להישען. טוב, אני תמיד מתחילה עם הראש הקטן, שבעצם אני עושה הפרדה בין האקריל לאור. אבל כמו שאתן רואות, אני מניחה טוב את החומר, כך שאין באמת כל כך מה להפריד. זה פשוט הרגל של שנים, אבל אני חושבת שזה נכון לעבוד בצורה הזאת, במיוחד מישהי שהיא בתחילת הדרך, מישהי שהיא עדיין לא יודעת כל כך להניח נכון וטוב את האקריל. אז זה מאוד מאוד חשוב. אני משייפת, ובעצם התפקיד של הראש הוא רק להפריד את האקריל מהאור. השלב הבא בעצם זה לקחת את הראש קרחת ולשייף את האקריל. עכשיו אני נתקלת בשאלה שחוזרת על עצמה כל הזמן, רחלי, כמה לשייף? איך אני יודעת כמה לשייף? אז בוא נתחיל עם זה שאם אתן מניחות נכון את החומר, אז אין הרבה מה לשייף, ואז אתן באמת לא תתקלו בשאלה כזאת. ברגע שאתן שמות כל כך הרבה חומר, אז יש לכם המון מה לשייף, ואז אתן לא יודעות מתי להפסיק. אין לי כל כך הרבה. מה שאני צריכה לעשות זה רק להניח את כל המסגרת, וויש קטן פה, ובזה סיימתי את הציפורן. כל כך קל וכל כך פשוט. אני מתחילה, מותחת את האור, הזרת שלי יציבה תמיד, ואז היד לא רועדת כאן, ואני מתחילה להניח את האקריל, את כל המסגרת מסביב לאור. זהו. ויש קטן, וזהו. כל השאר אנחנו עושות עם פצירה. אתן רואות, תסתכלו. אין כל כך הרבה מה לשייף. מניחה את כל המסגרת. זהו. הסוד הוא לא בשיוף, לא בכמה אני משייפת, אלא כמה אני מניחה חומר. אם אתן מניחות הרבה חומר, אז התוצאה היא באמת שיושבים ומשייפים שעות, זה לא נגמר, ובאיזשהו שלב כבר הגעתם, בוא נקרא לזה קרקעית, לציפורן הטבעית של הלקוחה. אם היא מושכת את היד והיא אומרת איי, אז די, לא לשייף שם יותר. עכשיו, כשהבאתי לראשונה את הראש קרחת לארץ, אז הרבה בנות כל כך התלהבו ממנו שהן היו משייפות ומשייפות, ועד שהן היו מגיעות לציפורן הטבעית, ברוב שהוא חלק כזה בשיוף שלו, לא מרגישים בשיוף, לא צריך הרבה, פשוט לא צריך הרבה. תסתכלו בפרופיל, תראו איך הנמכתי לה את כל האקריל, לא צריך יותר מזה.
הבעיה זה שמשייפים ועוד ועוד ועוד, הוצאתם את החומר, פתאום אתן רואות כאן ציפורן טבעית, ואתן רואות וואי, כמה אני משייפת. תמיד תמיד תזכרו את מה שאני אומרת ומסבירה, הכל תלוי, או טיפה לפה, הכל תלוי בהנחת החומר. אני מקווה מאוד שעזרתי לכם בסרטון הזה. אני אשתדל להראות לכם עוד מגוון של בניות ושיופים. מה שאני עושה כרגע ללקוחה זה על ציפורן טבעית. אני עשיתי לה ציפוי על הציפורניים שלה. ולאחר מכן אני אעצב לה את הציפורניים שהן כולם יהיו אחידות. זו לא בנייה, זו ציפוי על הטבעית שלה. אבל הציפוי הוא כמובן באקריל. יש כאן טבילה ויש פה חצי כדור לחיזוק, לא הרבה. כי אני עדיין רוצה לשמור לה על המראה הטבעי. לפני בערך חודש וגם בערך לפני שבוע אני העליתי שני סרטונים. אחד, העליתי את הסרטון הזה על אפקט המראה.